וואלה, תוכנית קטלנית, נהננו. אני פחדתי מהמים בהתחלה, וואלה, הבנתי שזה חלום לעלות על גג. מכה! קבוצה מנווה עופר, קבוצה מיוחדת. לא היה קל, קבוצה מאתגרת, אבל בגדול חבר'ה מאוד מאוד טובים. שעשו פה את מה שצריך, באו, נתנו מעצמם. האמת היום היה נושא שממש מטורף. גלים מטורפים, חבר'ה תפסו גלים בהתרגשות בשמיים. וים קשוח, וכולם נלחמו פה. מהרגע הראשון שלי התרגשות הגלשן, כאילו ישר התלהבו, נהיו פייטרים. מטורפים, כאילו ישר התחילו לגלוש ברמה מקצועית מטורפת. אחלה חבר'ה, אני ממש ממש אוהבת אותם, מהרגע הראשון התחברתי. ואין, אני מחכה ממש לימי ראשון. חברים, יש לנו פה קבוצה של אריות, תראו את הים פה מאחורינו. רק להתמודד, הם לקחו כל גל, כאילו זה הגל הראשון. אין דברים כאלה, אין מילים, אריות, כולה וכולה. אני רוצה עוד להוסיף תודה ענקית לקבוצה הזאת, לאמא של אליאב, הכוכב שלנו, שכל מפגש דואגת לנו ללחמניות עם אוכל, לנשק את האצבעות. מרגש מאוד, תודה רבה. איך קוראים לה? לבנה. לבנה, נסוע ללבנה, תודה רבה. אחי, זה מרגש. וואלה. ריגש אותי עכשיו.